אני שם את יאבי על השופטים. יש שופטים בירושלים, אני מאמין. למה הדיחו אותך? כנראה שלא מצאתי חן בעיניהם. אני חושב שהייתי שותף לניקיון מאוד גדול שנעשה בחברת הדואר בשנה וחצי האחרונות, וזה היה לצנינים בעיני גורמים פוליטיים שמקורבים לליכוד, חברי ליכוד, ושקצת הזזתי להם את המקום ואת הכיסא ואת הגבינה, והם ביקשו נקמה, ואנחנו מתמודדים איתם. ואתה רוצה להישאר, יש לך עוד הרבה מה לעשות שם? אנחנו באתי כדי להשלים משימה של הבראה והפרטה. חלק הראשון של ההבראה עשינו, אחרי 3 שנים של הפסדים, החברה עברה לרווח, החברה הפסידה עד לפני 6 חודשים, במשך 3 שנים הפסידה כמעט 2 מיליארד שקל מכספו של הציבור, וברוך השם, בשני הרבעונים האחרונים, החברה עברה לרווח, והמשימה השנייה היא ההפרטה. ואנחנו רוצים להשלים את המשימה הזאת. גם המנכ״ל דוד לרון, שהוא בעצם האיש שעומד מאחורי המהפך, וגם אני.